ערב טוב. אני מבקש להתנצל בשם פרופסור אלי פיינרמן שלא יכול להיות איתנו היום. אני אנחה את ההרצאה הערב, ואנחנו נפתח כהרגלנו בקטע מוזיקלי. אני רוצה להזמין אל הבמה את הפסנתרנית שיר זמל שתבצע את הפרק השני של אנדנטה אסאי מהסונטה מספר 4 בדו מינור, אופוס 29 מאת פרוקופייב. בבקשה.
נדמה לי שלא הצגתי את עצמי, אז שמי אשל אופיר, אני מנהל מרכז בלמונטה, מרכז המעבדות למדעים על שם בלמונטה, שמיועד לבני נוער מתמחים במדעים, והמרכז הזה הוא חלק מהרשות לקהילה ולנוער, שפרופסור אלי פיינרמן הוא יושב הראש שלה. אני מבקש מכל הנכנסים להתיישב עם קומותיכם. טלפון שלא קיבלתי גם, כן. רגע לפני שנציג את ההרצאה של הערב, אני רוצה להזכיר שבהרצאה הבאה בסדרת הרצאות מדוע, תתקיים ב-13 בינואר, בעוד שבוע, נושא ההרצאה רגשות רציונליים מפי פרופסור אייל וינטר. ההרצאה של הערב, היברידים נוירו-אלקטרונים מדמיון למציאות, תינתן על ידי פרופסור מיכה ספירה. זהו כבוד גדול לארח פה היום את פרופסור ספירה. פרופסור מיכה ספירה עשה את הדוקטורט שלו באלקטרופיזיולוגיה באוניברסיטה העברית בירושלים. המנחה שלו לדוקטורט היה פרופסור יצחק פרנס, שהוא היוזם של המפעל הנהדר הזה של הרצאות מדוע, ואשר לצערנו הלך לעולמו לפני כ-5 שבועות. את הפוסט-דוקטורט שלו הוא ביצע בקולג' לרפואה על שם אלברט איינשטיין בניו יורק, שם הוא גם כיהן כפרופסור חבר. הוא שב לאוניברסיטה העברית והוא עלה לדרגת פרופסור מן המניין ב-1979. הוא כיהן כדיקן הפקולטה למתמטיקה ולמדעי הטבע והקים את המכון הבין-אוניברסיטאי הימי באילת, שם הוא הוביל את פרויקט הים האדום, מחקר שבו שיתפו פעולה מצרים, ירדן, הרשות הפלסטינאית, גרמניה וישראל. פרופסור ספירה כיהן כמרצה אורח באוניברסיטאות רבות, ביניהן סטנפורד, קולומביה יוניברסיטי, הקולג' לרפואה על שם אלברט איינשטיין, בקיוטו יפן ובקיימברידג' בבריטניה. היום הוא מנהל את המעבדה על שם סמית אלקס למחקרים שיתופיים, והוא מתמקד במחקרו בהתחדשות תא העצב, מחלות עצבים ניווניות, יכולות הלמידה והזיכרון של תא העצב, והתפתחות שיטות היברידים נוירו-אלקטרונים. ברגע לפני שאני מזמין את פרופסור ספירה, אני גם אציין אינפורמציה חשובה שלא כולם יודעים, שפרופסור ספירה בצעירותו גם היה, היה גם רקדן מעולה, שצד אפילו את עינה של מרתה גרם, שביקשה לצרף אותו ללהקה שלה, והוא נאלץ להחליט האם הוא הולך לעשות קריירה כרקדן או להיות חוקר. לשמחתי לפחות, אני אומר שהוא בחר להיות חוקר ועשה את זה על הדרך הטובה ביותר, באמת, ועל ההישגים שלו אנחנו נשמע הערב. אז בבקשה, פרופסור ספירה, הבמה שלך. תודה רבה על ההקדמה. האמת שזה עשה לי חסק לנסות ולעשות פירואט על הבמה ולראות אם אני עדיין יכול, אבל אני אחסוך מכם את העניין הזה, שמה אני אקשל וזה יהיה אז לא נעים. לפני שאני מתחיל אני רוצה להודות לדוקטור הדס ארז ולנועה רביה שעזרו לי להכין את המצגת שאני אשתמש בה, ואני מודה לכם שאתם באתם ביום סגריר כזה לשמוע את מה שיש לי לספר לכם. לא שומעים? אפשר להגביר בבקשה? יש לי שני מיקרופונים, שזה אחד להקלטה ואחד לאולם. שומעים עכשיו? עדיין לא? לא ברור, זה אולי הדיקציה שלי, אז אני אנסה לשפר את הדיקציה שלי.
אז אנחנו נדבר היום על היברידים נוירו-אלקטרוניים מדמיון למציאות. נתחיל. סטיב אוסטין, אסטרונאוט, בקושי בחיים. אנחנו יכולים לבנות אותו. יש לנו את הטכנולוגיה. הוא יהיה יותר טוב משהיה. יותר טוב, יותר חזק ויותר מהיר. אתם בטח מכירים את סדרת הסרטים הזאת שיצאה לאור לפני כ-40 שנה. בסדרה הזאת מראים טכנולוגיות כבירות שבעצם התקדמו בצורה מופלאה. ולומר, אבל לומר לכם את האמת, גם 40 שנה אחרי הסרט הזה וגם אחרי הרבה מאוד חלומות של הרבה מאוד מדענים והרבה מאוד סופרים, עדיין אנחנו לא מסוגלים לבנות אדם ביוני כמו סטיב אוסטין או The Six Million Dollar Man. ההתפתחויות המופלאות בתחומי האלקטרוניקה, מדעי המחשב, הנדסת חומרים, מאפשרים למדענים ולמהנדסים לבנות מערכות חישה שעולות בטבען על עברי החוש המקוריים שלנו. טובות יותר מהעיניים שלנו, טובות יותר מהאוזניים שלנו. ברגעים אלה חגים מסביב לכדור הארץ עשרות לוויינים שהם מסוגלים לראות, לצלם, לתרגם ולשדר את הצילומים שלהם בחזרה אל כדור הארץ ברזולוציה שהיא מדהימה. אפשר לראות ממש חלקיקים ביקום שלנו שהם קרובים לאותיות בספר. מלאטים, תוצרת ישראל, מצלמות שמורכבות על המלאטים האלה, מסתובבות מסביבנו ומשדרות ומעבירות לנו כל רגע ורגע אינפורמציה שהרזולוציה שלה היא באמת כאילו שישבנו וראינו את הדברים במקום עצמו. כולנו נושאים פלאפונים או טלפונים צלולריים שגם כן יכולים לצלם ברזולוציה מדהימה, הרבה מעבר לרזולוציה הטבעית שלנו, לפענח את התמונה, לשדר אותה, להעביר אותה לחברים. אלה הן טכנולוגיות שבעצם, אילו היינו יכולים ליישם אותם ולהשתמש בהם, כלומר להכניס לגולגולת שלנו במקום עין, להכניס מצלמה, הרי לא רק שהיינו יכולים לראות, אלא היינו יכולים לראות יותר טוב, היינו יכולים גם לראות דברים שבאופן טבעי אנחנו לא רואים, כמו לראות בלילה, או לראות באורכי גל שאנחנו לא משתמשים בהם. למרות ההתפתחות המופלאה של הטכנולוגיה ההנדסית, אלקטרונית, הנדסת חומרים וכדומה, מדעי המחשב כמובן, למרות כל ההתפתחויות האלה, אנחנו עדיין לא מסוגלים ליישם אותם. והקושי המרכזי ביישום שלהם הוא לא החיסרון בטכנולוגיות, אלא הקושי לחבר בין הטכנולוגיות האלה ולבין חומרים חיים. הטכנולוגיות התפתחו בעיקרן, או הטכנולוגיות שתיארתי לכם עכשיו, התפתחו בעיקר על ידי שימוש בחומרים, בעיקר בסיליקון ובמתכות אצילות. אתם יודעים שהסיליקון נדחה על ידי האבולוציה, או אם אתם רוצים, לפי השקפתכם, על ידי בורא עולם. סיליקון לא משמש אצלנו בגוף. גם מתכות כבדות לא משמשות אותנו כחלק מה... לא רק אותנו, את כל עולם החי והצומח, לא משמשות. העובדה שהאבולוציה או בורא עולם השתמש בחומרים מסוימים ואנחנו בראנו במרכאות, אני לא רוצה להשתמש בדיוק באותה מילה, כי אני חושב שזה הרבה יותר פשוט, מה שאנחנו עשינו, בנינו מסיליקון וממתכות כבדות ומחומרים נוספים את כל הטכנולוגיות שתיארתי,
העובדות ששני הדברים האלה התפתחו בנפרד, הם בעצם הבסיס לקושי לחבר בין עולם החי לבין עולם הסיליקון. זהו המגבלה העיקרית שעומדת בפנינו. יש הבדלים שנובעים בדרך הפעולה של הגופים האלה או הרכיבים האלה. בעוד שהתאים במוח שלנו או התאים או תאי הצב שעוברים בגפיים שלנו מעבירים אינפורמציה על ידי סיגנלים כימיים, על ידי אותות כימיים ועל ידי סיגנלים חשמליים או אותות חשמליים, פוטנציאלי פעולה, שניסעים על ידי יונים. הסיגנלים החשמליים בגוף שלנו לא ניסעים על ידי אלקטרונים כמו ברשת החשמל שאליה אנחנו מתחברים, אלא על ידי יונים. מאידך, בתעשיית הסיליקון, העברת זרם ואינפורמציה בין רכיב אחד למשנהו נעשית על ידי העברה של זרם, זרם שניסע על ידי אלקטרונים. המעבר של זרם בין זרם אלקטרונים לבין זרם שניסה על ידי יונים הוא מעבר בעייתי מאוד. אני לא אכנס לכל הביופיזיקה של התהליך הזה או הכימיה הפיזיקלית של התהליך הזה, אבל המעבר הזה הוא מעבר פרובלמטי. תאים בגוף יכולים לשנות את הצורה שלהם, לתקן את עצמם, לתקשר עם תאים אחרים, להתארגן מחדש, בעוד שכל עולם הסיליקון לא בנוי מרכיבים שלא יכולים לתקן את עצמם. מה שהכנסנו זה מה שישנו, והדרך היחידה להשתמש ברכיבים האלה היא על ידי תוכנות שונות. לסיכום, בעצם התקשורת בין שני העולמות האלה היא האתגר האינטלקטואלי, טכנולוגי, מדעי הקשה ביותר. בהמשך ההרצאה שלי אני אתאר לכם כמה דוגמאות שבכל אופן מצביעות על ההתקדמות שיש במדעי בהנדסה, בטכנולוגיה, במדעי החיים, שמאפשרות להתחיל ולהשתמש ברכיבים אלקטרוניים כדי לשפר או להחליף עברי חוש ואפילו לשפר אותם. ותוך כדי הדוגמאות שאני אציג לכם נוכל ללמוד על הקשיים שמתגלים. נתחיל יש לי כאן בעיה טכנולוגית. אוקיי, נתחיל ב נתחיל בנושא של שמיעה. אנחנו כרגע שמענו את נגינת הפסנתר ונהננו, ניצלנו את כל יכולות השמיעה שלנו, שבעצם מתבצעות בצורה הבאה, גלי קול שנוצרים ממקורות שונים, מתרכזים בעזרת הפרכסת האוזן ומועברים דרך תעלה אל אור התוף, שכולכם בוודאי שמעתם עליו. התנודות שמתעוררות באור התוף בעקבות גלי הקול האלה, הרטט הזה שנוצר באור התוף מועבר בעזרת כמה עצמות קטנטנות ודי מופלאות, באופן מכני הן מועברות אל תוך איבר השמיעה שנראה כמו שבלול שנמצא כאן. בתוך השבלול הזה ישנם עברי חוש, יש מספר תעלות שמלאות בנוזל, וגלי הקול שמתורגמים על ידי אור התוף ועצמות השמע לתנודות בנוזל שנמצא בתוך האוזן, והתנודות האלה נקלטות על ידי תאי חוש שהם מצוירים כאן בסגול, ואני מצביע עליהם עכשיו, שיש להם ריסים קטנים שנמצאים כאן. והקרום הזה שאתם רואים מעל תאי החוש רוטט, התנועה המכנית מתורגמת על ידי הריסים האלה לשינויים ביופיזיקליים בתאים, והשינויים האלה גורמים להפרשה של אותות כימיים מהתא הזה
אל קצות העצבים, ומקצות העצבים האלה האינפורמציה עוברת אל המוח, ויש באוזן מאות אלפים של תאי חישה כאלה. תאי החישה האלה מאפשרים לנו להבחין בין צלילים גבוהים לצלילים נמוכים, והמוח הוא המכונה שמתרגמת את האינפורמציה החשמלית שמגיעה דרך הסיבים האלה מעברי החוש. כך נראה תא חוש, אלה הם הריסים שבולטים ממנו, ואתם מבינים, או באופן אינטואיטיבי אתם יכולים לראות אותם רוטטים כאשר הנוזל שמקיף אותם נע בעקבות השמעת קול. מה קורה בעצם במחלות שמביאות לאובדן יכולת השמיעה? בחלק גדול מהמחלות, לא בכולם, השינויים נראים כאן. אתם תראו שעברי החוש האלה הולכים ונעלמים. כאשר יש ניוון של תאי החוש האלה, הסיגנלים המכניים שמועברים דרך הנוזל ודרך הממברנה הזאת לא נקלטים על ידי תאי החוש, ולכן הסיגנל לא יכול לעבור מתאי החוש אל העצב. כמובן שיכולות להיות סיבות נוספות לכך שמאבדים את השמיעה, אבל זה האובדן של תאי החוש באוזן, היא הסיבה המרכזית או השכיחה ביותר לאובדן השמיעה. זה יכול לקרות מדלקות, זה יכול לקרות מחשיפה לרעש של דיסקוטקים וכדומה, אבל יכול להיות שיש ניוון או אובדן של יכולת השמיעה גם אם העצב הזה מתנוון. אבל ברוב המקרים מה שמתנוון אלה הם עברי החוש האלה או תאי החוש האלה. מה הפתרון? הפתרון הוא בעצם די פשוט והוא יחזור על עצמו. מחדירים אלקטרודה לתוך התעלה שנמצאת מעל עברי החוש האלה, והאלקטרודה, בעזרת האלקטרודה הזאת אפשר להעביר זרם חשמלי שנראה כאן, והזרם החשמלי הזה יכול בעצם לעשות בייפס, יכול לקפוץ מעל החיסרון של עברי החוש ולגרות באופן ישיר את קצות העצבים. וזה בעצם מבחינה פיזיולוגית נותן את אותו אפקט בדיוק. במקום שהרטט של הנוזל באוזן יפעיל את תאי החוש, פשוט עושים בייפס לתופעה הזאת, מעקף, ונותנים זרם חשמלי שמפעיל ישר את קצות העצבים. כדי לשמוע היטב צריך כמובן לבנות הרבה מאוד אלקטרודות. באינטואיציה של החוקרים שבדקו את הנושא הזה, הייתה הרגשה שיש כאן בעיה, שצריך להכניס אלקטרודה מאוד מורכבת, זאת אומרת חוט שייכנס דרך שבלול השמיעה, ושיהיו בו הרבה מאוד אלקטרודות מגרות, כדי שאפשר יהיה לגרות הרבה מאוד קצות עצבים באופן מאוד סלקטיבי. הסתבר למרבה הפלא שזה לא כל כך מסובך, ואנשים שהתחרשו וקיבלו את השתלים האלה שנקראים שתלים כוכליאריים, ויש עכשיו מאות אלפי אנשים כבר בעולם שמשתמשים בשתלים כוכליאריים כאלה, מסתבר שמספר האלקטרודות הוא שצריכים כדי לחזור ולשמוע ולהבין דיבור ושפה, לא כדי לשמוע קונצרט או פסנתר, את כל המנעד של הפסנתר, אבל כן לשמוע דיבור ושפה, צריך מספר קטן של אלקטרודות, בסך הכל 8 אלקטרודות או 16 אלקטרודות במקום מאות אלפי תאי החוש האלה. זה ככה נראה בניתוח, משתילים את האלקטרודה לתוך השבלול, בתוך האלקטרודה הזאת יש מספר די קטן של אלקטרודות, אתם רואים אותם כאן מסומנות בצבע הלבן הבוהק הזה, מגרים ושומעים, פשוט שומעים. באופן כללי ההתקן או השתל הכוכליארי, שאגב עושים אותו בארץ גם למבוגרים שאיבדו את השמיעה שלהם, אבל גם לילודים שנולדו עם פגם גנטי ואינם שומעים, חוסכים מהם את
האפקטים הקשים מאוד של ילד שמתבגר, תינוק שמתבגר ולא שומע וצריך לעמוד בפני כל העולם המורכב הזה בלי לשמוע, עושים את זה גם לתינוקות. וכל המבנה של המערכת הזאת הוא די פשוט, יש איזה מיקרופון שמוצמד לגולגולת, המיקרופון הזה קשור למעבד, למין מחשב קטן וגם למקור מתח, האינפורמציה הקולית מועברת למחשב הזה שמתרגם את הצלילים לסיגנלים חשמליים שמועברים בחזרה אל תוך אנטנה, לתוך אנטנה שקולטת את הסיגנלים הדיגיטליים שמייצר המחשב הזה. הסיגנלים האלה מועברים בעזרת מוליכים חשמליים אל תוך האוזן הפנימית ומגרים את השתלים. עכשיו, השתל הקוכליארי, כמו שאמרתי, הוא כבר מקבל, הוא התקבל בעולם הרפואה הקלינית, יש כבר גופים שמממנים אותו, אנשים שמאבדים את השמיעה יכולים להשתמש בו ולחזור ולשמוע בצורה נורמלית. אבל אני רוצה לזכור את השם של ההרצאה שאני נותן לכם, ואמרתי מדמיון למציאות, בואו רגע נחזור לדמיון. אתם יכולים לתאר לכם מה אפשר לעשות עם שתל קוכליארי כזה? ברגע שיש לנו מערכת שנותנת סיגנלים חשמליים במקום שיהיו לנו תאי חוש, אנחנו יכולים לחבר למחשב הזה מה שאתם רוצים. אנחנו יכולים לחבר למחשב הזה שבסופו של דבר נכנס לאוזן, גם את ה-GPS או Waze, כמו שעכשיו כולם מכירים. אנחנו יכולים להוריד מהווב כל מיני אפליקציות ולקבל ישר לאוזן אינפורמציה שבאוזן נורמלית לא מקבלים. אנחנו גם יכולים לשמוע קולות בתדרים שבאופן נורמלי אנחנו לא שומעים. בקיצור, ואפשר גם להגביר סיגנלים ואפשר גם לעשות, לסנן סיגנלים ולקבל עולם שלם של אינפורמציה קולית שהאוזן הנורמלית שלנו לא מסוגלת לשמוע. העיקרון שתיארתי לכם כאן הוא בעצם העיקרון של השימוש באמצעים אלקטרונים כדי לשדך בין העולם החיצוני ולהחליף את עברי החוש שלנו. החסרון שאני רוצה שתשימו לב אליו כבר עכשיו הוא החסרון שברזולוציה, ברגישות כן, הרזולוציה, אני חושב שזו המילה הכי טובה שאני יכול להגיד, המילה בעברית היא הפרדה של המכשירים האלה. האלקטרודות שמגרות, במקום לגרות תא אחד בודד, מגרות הרבה מאוד תאים. וכאן אנחנו מאבדים את היכולת קצת של הרזולוציה בטכנולוגיות הקיימות, אבל זה ילך וישתפר. אני רוצה לעבור עכשיו לדוגמה נוספת שתציג לפניכם את היכולות של הטכנולוגיה הזאת, והיא הבעיה של עיוורון. גם כאן אפשר לפתור את הבעיות, ואני רוצה להתחיל בזה שאני אזכיר לכם איך אנחנו רואים, כמובן באופן כללי. ובכן, העין מרכזת סיגנל אות של אור שמוחזרת מאיזשהו אובייקט. הסיגנל הזה ממוקד בעזרת העדשה אל המשטח שנמצא כאן בתחתית העין, שנקרא רטינה או רשתית בעברית. אני ראיתי שבסדרה הזאת מישהו כבר דיבר על רטינה, אני לא אניח שכולכם הייתם כאן, ולכן סליחה, אני אחזור על דברים שאולי נאמרו כאן בהרצאה קודמת במקצת. ובכן, הסיגנל של האור מגיע לרטינה ואז הוא נקלט על ידי הרטינה, אבל התהליך הוא לא פשוט. האור עובר למעשה, הרטינה בנויה מכמה שכבות של תאי הצב, אתם רואים כאן 1, 2, 3, 4, 5 שכבות של תאי הצב, והאור בעצמו לא יכול לעורר את תאי הצב. אין לתאי הצב האלה כלים להפוך את האנרגיה של האור לאיזשהו סיגנל בר משמעות בתוכם. אבל בתחתית של הרטינה יש קבוצה של הרבה מאוד תאים
שנקראים פוטורצפטורים או קולטנים של אור, שיודעים לתרגם את האור שנכנס לשינויים פיזיולוגיים בתאים. והקולטנים האלה, אתם יכולים לחשוב עליהם כעל הפיקסלים שיש ושאנחנו מדברים עליהם, שאנחנו קונים טלפונים מהדור, אני לא יודע מה, כי אני הולך עם טלפון מיושן, אבל הילדים שלי קונים כל מיני טלפונים שמצלמים בעזרתם, יש להם הרבה מאוד פיקסלים, אני רואה שיש כאן נוירוסיינטיסט שבאו לשמוע את ההרצאה שלי. הפיקסלים שנמצאים בטלפונים, אפשר להסתכל עליהם כעל פוטורצפטורים, אלה הפוטורצפטורים. יש בערך כ-120 מיליון פוטורצפטורים ברטינה שלנו. זאת אומרת שיש רזולוציה ממש טובה ברמה הזאת. עכשיו, מה קורה? הפוטורצפטורים האלה קולטים את האור, ואז הם מעבירים את המידע לשכבות התאים שאתם רואים כאן, ואלה מעבירים אותם למוח. אני רוצה להראות לכם אולי דוגמה שתעזור לכם להבין את התהליך, כי זה גם יסביר לנו מהי האסטרטגיה לטפל במחלות דגנרטיביות של העין. ובכן, האור בא דרך העין, עובר דרך שכבות התאים שדיברתי לכם עליהם, מגיע לתאי הפיגמנט, לפוטורצפטורים, כאן הוא מפעיל את הפוטורצפטורים, הפוטורצפטורים האלה שולחים עכשיו מידע דרך רשת העצבים הזאת אל המוח. כמובן שכשאנחנו מדברים לא על סכמה כזאת אלא על עין באמת, אז יש הרבה מאוד אינפורמציה שמגיעה והרבה מאוד פוטורצפטורים כאלה מופעלים. עכשיו, בעזרת הציור הפשוט הזה, אני אנסה להסביר לכם מהו התהליך הדגנרטיבי, השכיח ביותר שישנו. בעצם אתם רואים כאן את אותה סכמה, רק פחות טעים, כדי שיהיה יותר קל לקלוט מה קורה כאן. ובכן, במחלות, רוב המחלות, או חלק גדול, זה לא כל, חלק גדול מהמחלות הנוירודגנרטיביות שגורמות לעיוורון, נובעות מניוון, דגנרציה של הפוטורצפטורים. ואלה מחלות שיכולות להיות או גנטיות, או שהן מחלות שקשורות לגיל. בכל אופן יש מיליונים של אנשים שסובלים מעיוורון בעקבות ניוון של השכבה הזאת של הפוטורצפטורים. עכשיו, מה קורה כשהפוטורצפטורים האלה מתנוונים? אור שמגיע, עובר דרך הנוירונים, ואין שום דבר שיקלוט אותו. וזאת הבעיה של עיוורון. עכשיו, את הבעיה הזאת אפשר גם כן לפתור בעזרת התקנים אלקטרונים, מערכים של אלקטרודות, או כמו שאומרים את זה באנגלית, multi-electrode arrays. יש שיטות שונות ואני לא אכנס לפרטים, אני רק אראה לכם את העיקרון של הפעולה. ובכן, פותרים את זה על ידי זה שמחדירים אלקטרודות, מערך של אלקטרודות אל האזור, אל המשטח הזה ברטינה שנפגע. האלקטרודות האלה יכולות כמובן עכשיו לגרות בעזרת זרם חשמלי את התאים שנשארו, והם לא מתנוונים, הם קצת משתנים, הקשרים ביניהם קצת משתנים, אבל במחלות האלה רשת העצבים שנמצאת בתוך הרטינה נשארת תקינה הרבה מאוד שנים, ולכן אפשר פשוט לעשות מעקף של התאים שנעלמו מכאן ולגרות את רשת העצבים ולקבל סיגנל כמובן במוח. וזה לא קורה בנקודה אחת, זה כל אלקטרודה כזאת יכולה לתת גירוי בעוצמה שונה, בזמן שונה, בתדר שונה, ועל ידי כך אפשר לקבל, לבנות את התמונה מחדש, למרות שהרטינה לא פעילה, למרות שהרשתית עברה תהליך ניווני. כך נראה השתל כזה. זה שתל שבו יש רק מעט אלקטרודות, 16 אלקטרודות, אתם רואים את האלקטרודות, הם מוחדרות לעין על ידי מנתח שמחבר אותם עד כמה שאפשר צמוד אל הרטינה. כל אלקטרודה כזאת יכולה עכשיו לתת גירוי לרשתית
וגורמת לתגובה של אור בעין. יש שתי חברות עיקריות שכבר פועלות בשוק הרפואי, באמת ברמה הקלינית, שהם כבר עברו חלק גדול מהניסויים בבני אדם. יש אפילו מימון של חברות ביטוח מסוימות שנותנות את השתלים האלה. אני מתאר לכם כאן רק שיטה אחת, והשיטה היא פשוטה. על גבי משקפיים או דמוי משקפיים, מלבישים מצלמת טלוויזיה קטנטנה עם מספר מספיק גדול של פיקסלים. התמונה מועברת למעבד, למעין מחשב, מחשב שלוקח את התמונה ומתרגם אותה לאותות חשמליים שמקדדים את העוצמה של האור בכל פיקסל בפיקסל, והופכות את האינפורמציה הזאת לסדרה של גירויים. ואז האינפורמציה הזאת מועברת דרך האור, שוב, יש רכיב שהוא מחוץ לגוף ויש רכיב שהוא בתוך הגוף, יש אנטנה בתוך הגוף, סליחה, שקולטת את האינפורמציה ומעבירה את האינפורמציה החשמלית אל המערך של האלקטרודות, והאלקטרודות האלה מגרות את הרטינה. זה אדם עיוור, שאתם רואים כאן את המשקפיים, את מצלמת הטלוויזיה, את המעבד, את הסוללות, קור המתח, והאינפורמציה מועברת לשתל שנמצא מתחת לאור, וכמובן בתוך הרטינה שלו. שיטה שנייה לא דורשת מצלמת טלוויזיה, אלא האור שחודר דרך העין מפעיל את האלקטרודות. זו חברה גרמנית שנקראת Retinal Implants AG, ואלה חברה אמריקאית שנקראים Second Sight. ה-Second Sight זה חברה שכבר קיבלה אישור למכור כאלה מערכות באירופה, לא בארצות הברית, למרות שזאת חברה אמריקאית, ו-Retinal Implants עומדים עכשיו לקבל אישורים גם כן להתחיל לשתול, לא ברמת ניסוי, אלא ברמה של ביזנס, למכור את השתלים האלה לאנשים. מה אנחנו חושבים שהאנשים האלה רואים? בדרך כלל משתילים את השתלים האלה לאנשים שראו ואיבדו את הראייה, כך שהם יכולים להתייחס לזיכרון שלהם ולמה שהם רואים עכשיו. אם יש מספר קטן של אלקטרודות שמגרות, אז כל מה שאפשר לצפות שרואים זה תמונה כזאת, שבה יש מעט, מורכבת ממעט פיקסלים שהם גדולים. אם מדברים על 200 פיקסלים או 200 אלקטרודות, אפשר לראות כזאת תמונה, ואם מגיעים ל-1000 פיקסלים, אז אפשר לצפות לראות כזאת תמונה. זה לא יאומן, אבל אני מראה לכם כאן רק דוגמה אחת של אדם שהושתל על ידי ה-Retinal Implants הגרמני. הוא מסתכל, אני לא בטוח שתשמעו, אז אני אתרגם. אני רואה שני אובייקטים. זה עגול בצד שמאל, ובצד ימין זה נראה משהו ארוך ומתעקם בצורה שאני מראה עם האצבע. הוא אומר, אני חושב שזאת בננה, והחוקרים מופתעים מזה שהוא רואה את זה. מסתכל שמאלה, אומר זה עגול, הוא מנחש, הוא לא רואה באמת שזה תפוח, אבל הוא אומר זה תפוח. המרכז של הצורה הזאת הוא כאן. זה אדם עיוור, הוא עיוור שנים, הוא לא ראה. אחרי קבלת השתל הזה, ה-Retinal Implant של AG, הוא רואה. יש עוד דוגמאות מופלאות, ובגלל חוסר זמן אני החלטתי לא להראות לכם, נשאר לנו זמן, אני אראה לכם בשמחה. נתנו לו את השם, לקרוא שם, באותיות גדולות, והוא הצליח לקרוא את האותיות. הוא כמובן למד בעבר, תזכרו, זה אדם שראה. הוא ידע לקרוא את האותיות, ואפילו תיקן את שגיאות הכתיב של הבוחנים שהחדירו בכוונה טעויות בשם שלו.
אני מגיע לדוגמה השלישית והאחרונה. אני החלטתי שאני לא אדבר לא על פרוטזות ועל חיבור של פרוטזות של גפיים אל מערכת העצבים. זה תחום שלדעתי לא התפתח כל כך טוב, אבל הוא מתפתח. ואני רוצה לספר לכם על דיווח שנעשה כבר לפני 6 שנים. אדם שמשותק מספר רב של שנים מהצוואר ועד, וכל גופו משותק. האדם הזה הושתל במערך מיקרו-אלקטרודות, שאתם רואים אותו כאן, שהממדים שלו הוא 5 מילימטר על 5 מילימטר, כל אלקטרודה כזאת, האורך שלה הוא בערך מילימטר, או 100 מיקרון, משהו כזה, ויש כאן 100 אלקטרודות. את המערך של האלקטרודות האלה השתילו לו במוח, בקורטקס המוטורי, באזור שאחראי על הפעלת השרירים של הידיים והרגליים, באזור ספציפי שמפעיל את הזרועות. כמובן שהסיגנלים שמגיעים, שנקלטים על ידי מערך האלקטרודות האלה, כאן אתם יכולים לראות דרך אגב את הגודל של הצ'יפ הזה ביחס לסנט אמריקאי. מערך האלקטרודות האלה מחובר לאמפליפיירים, למערכת הגברה ומחשב שיודע לקלוט את הסיגנלים מהמוח, לסנן את הרעשים שבאים מכל מיני מקורות, ואנחנו נדבר על זה מספר מילים בעוד כמה דקות. ובעזרת המחשבה, האדם הזה שהוא משותק לחלוטין ולא השתמש במערכות המוטוריות כבר הרבה מאוד שנים, הצליח להזיז את הקרסר על המסך. אני לא יודע איך אומרים קרסר בעברית. איך? סמן. את הסמן על המסך, והוא יכול היה להזיז את הסמן ימינה, שמאלה, למעלה, למטה, וגם לעשות את הקליק כדי לסמן שזה הנקודה שהוא רוצה להפעיל. זאת אומרת שלמעשה הממשק הזה בין האלקטרודות האלה למוח, לאזור המוטורי של המוח, יכול לשמש כדי שבן אדם שהוא משותק יחשוב ויצליח להפעיל את הסמן. השנה, לפני חודשיים, אותה מעבדה הגיעה להישגים מופלאים של אישה בת 58 שהייתה משותקת 15 שנים וקיבלה את השתל שהראיתי לכם לתוך הקורטקס המוטורי. היא עברה אימונים כמובן במשך כל התקופה הזאת, והניסיון שהם עשו זה לבדוק האם בעזרת המחשבה ובעזרת כל כך מאוד מעט אלקטרודות יחסית, היא יכולה להניע זרוע רובוטית כדי לשלוט במערך הבא. ובכן, זה המצב. זו הזרוע הרובוטית. האישה הזאת משותקת 15 שנים, היא הושתלה באלקטרודות לפני 5 שנים, לפני הניסוי, היא התאמנה. אני חוסך לכם גם כן את כל השלבים של האימונים שהיא עשתה, והכיולים וההתאמות שנעשו, ותראו מה שהיא יודעת לעשות בזכות רק בכוח המחשבה שלה. אתם צריכים להבין שמה שקורה כאן זה שתאים במוח יורים פוטנציאלי פעולה, האינפורמציה מעוברת למחשב, המחשב כבר קיבל, למד בעצם לקרוא ולהבין מה פירושם של פוטנציאלי הפעולה האלה, של התדירות שלהם, של כל אחת מהאלקטרודות שמסמנת משהו אחר. הוא עושה אינטגרציה של האינפורמציה הזאת ומניע את הזרוע הרובוטית. עד שהיא מצליחה להכניס את הקש הזה אל הפה שלה, לשתות. ורבותיי, זה פעם ראשונה, לפי המאמר, שהיא שתתה בשליטה עצמית קפה מבקבוק אחרי 15 שנים של שיתוק. שזה הישג מדהים. אני רוצה להראות את הסוף של הסרט, כי יש כאן משהו מאוד אנושי. אתם תראו כמה היא והצוות שמחים ומופתעים על ההישג המדהים הזה של האישה ושל הטכנולוגיה כמובן.
לא רואים, משום מה, אתם רואים את החיוך המאוד שמח. ועכשיו היא תניח את הבקבוק במקום. אגב, הטכנאי הזה הוא רק טכנאי, הוא לא מתערב במהלכים של הזרוע הרובוטית שאתם רואים כאן. אוקיי. טוב, הבעיה, זה נראה נהדר, מה שראינו עכשיו בסרט, אבל אתם צריכים להבין, זה לא איזה גאדג'ט שאפשר מחר לבוא ולשתול לאנשים במוח וזהו, הם יכולים להפעיל זרוע רובוטית או להפעיל את הסביבה. זה לוקח בערך לפני כזה ניסוי, זה לוקח כל פעם מחדש שעה או שעתיים לקייל את המערכת. מה זאת אומרת לקייל את המערכת? זאת אומרת שעושים מספר גדול של תרגילים כדי להבין איך לתרגם פוטנציאלי פעולה, שזה בעצם אותות, אותות דיגיטליים שמקדדים פעילות בהתאם לתדר שלהם. ויש כאן בסך הכל קרוב ל-100 אלקטרודות שעובדות, אבל כל פעם צריכים לקייל מחדש איזה שעה או שעתיים של עבודה, שבהתחלה עושים תרגילים שכאן עולה איזה כדור והיא צריכה לכוון את הרובוט לכדור הזה ולכדור הזה ולכדור הזה, ובסוף אפשר לעשות את זה. הצרה היא שזה לא מספיק לעשות את הקיול הזה פעם ב... אלא לפני כל כזה מהלך צריך לקייל את המערכת. זאת בעיה. למה ישנה הבעיה הזאת? ישנה הבעיה הזאת מכיוון שהתקשורת בין תאי העצב לבין האלקטרודות היא לא טובה. רמת הרעש של המערכת מאוד גבוהה. יש שינויים מכיוון שהמוח מזהה את ההימצאות של הגורם הזר במוח, הוא מגיב והוא מנסה לדחות. התאים שנמצאים במוח מנסים לדחות את המגע בין הגורם הזר, בין האלקטרודה לבין התאים. נניח שהירוקים האלה הם תאי עצב, והאדומים האלה הם תאי ביניים שנקראים תאי גליה. כשמחדירים את האלקטרודה, המגע הוא לא כל כך טוב בין תאי העצב והאלקטרודה. יש מרחק גדול, וכשנוצר זרם בתאי העצב, יש בריחה של הזרם, הוא לא נקלט טוב על ידי האלקטרודה. עם הזמן גם מתרכזים תאי גליה מסביב לאלקטרודה וגורמים לכך שיש בידוד חשמלי בין האלקטרודה לבין תאי הצו. זה הקושי. ככה התחלתי את ההרצאה שלי לפניכם היום ואמרתי שהקושי הוא לא בטכנולוגיות, בהנדסה, במיקרואלקטרוניקה, במדעי החומרים, במדעי המחשב. הקושי הוא בתקשורת בין החומר החי להתקנים. התרומה שלנו כאן באוניברסיטה העברית לנושא הזה. הבעיה שכמו שאמרתי לכם בעיניי המרכזית היא איך לגרום לכך שהנוירונים יחשבו שהאלקטרודות שמכניסים לתוך המוח או לתוך שריר או לתוך העין או לתוך האוזן זה לא אלקטרוניקה, זה לא יציר האדם, אלא זה בדיוק בן זוג מתאים לאבולוציה או ליציר בורא עולם. והרעיון היה לנסות ולרמות את התאים, הרעיון שלנו שהתפתח כאן, דרך אגב הוא התפתח במימון של משרד המדע הישראלי לפני בערך 10 שנים. הרעיון היה רעיון פשוט של דייג. איך דייג גורם לכך שדג ימשוך בפיטיון? הוא פשוט שם אוכל טוב על הפיטיון. אז למה שלא ניקח את האלקטרודות שאנחנו מכניסים לתוך המוח ונצפה אותם במולקולות שיבלבלו את תאי העצב ויגידו לתאי העצב, אני לא אלקטרוניקה, אני תא, אני בן זוג מתאים. והרעיון הזה לבש אור וגידים מכיוון שיש כזה דבר באבולוציה, בתחילת האבולוציה. כל תא, כל בעל חיים שהוא אפילו חד תאי, צריך לאכול. איך תאים אוכלים? בתאים בודדים, אין פה מערכת עיכול וכולי.
אבל לתאים בודדים יש אפשרות להחדיר, להכניס לתוכם בקטריות, למשל, שהם האוכל של תאים בודדים. מה המנגנון? זה נקרא אנדוציטוזה, אני כמובן, זה לא חשוב השם, אבל זה העיקרון. יש לנו בקטריה או חלקיק, הוא מוכר בעזרת איזה שהם חומרים כימיים על ידי התא. ההיכרות הזאת גורמת לכך שהתא ישנה את הצורה שלו ויבלע את החומר הזה. אז אמרנו, יופי, אם יש כזה דבר בביולוגיה, וגם תאים במוח יודעים לעשות את זה, זה לא המצאה שלנו, אנחנו ננצל את זה. אז החלטנו לבנות התקנים שבנויים כמו, בעצם, כמו פטריה. יש להם גבעול וראש של פטריה. את הראש של הפטריה הזאת צריך לצפות בחומרים שיהיו כמו הפיתיון, ואז כשתא יעבור על ידם או יישב על ידם, התא הזה יתבלבל ויבלע את האלקטרודה. יש כאלה מבנים אצלנו בגוף באופן עצמאי, במוח, של תאים שנראים קצת כמו, או בליטות שנראות כמו פטריות ונבלעות על ידי תאים שכנים. אוקיי, אז הולכים אל האלקטרונאים באוניברסיטה העברית, הולכים לחדרים הנקיים ומייצרים את האלמנט שאתה צריך לבוא. זו פטריה מזהב. הגודל שלה הוא בערך מיקרומטר. זאת אומרת, אלפית המילימטר. והיא קטנה, ויש לה צורה של פטריה. עכשיו אנחנו רק צריכים, הנה כאן מערך של פטריות כאלה, עכשיו אנחנו רק צריכים לצפות את הפטריה הזאת בפיתיון, בחומר כימי שיפתה את התא ויגיד לתא, תנסה אותי, תבלע אותי, בוא תראה איזה יופי זה. בלוף, פשוט בלוף. אוקיי, ואני לא אכנס לכימיה, זה כימיה פשוטה. בדקנו, מצאנו כימיה שבאמת גרמה לתאים לעשות את מה שרצינו שהם יעשו. הנה, זה תא שמצולם במיקרוסקופ אלקטרוני, זאת אומרת, זה הגדלה מאוד גדולה, ותראו, כל הפטריות האלה, 1, 2, 3 ו-4, נבלעו על ידי התא. הנה, זאת הגדלה. תראו כמה התא מרוצה מהבלוף שהכלנו אותו. הנה הפטריה מזהב, אגב, זה פטריה מזהב, מתכת אצילה, שלא קיימת בביולוגיה הטבעית. אתם רואים שהממברנה הזה, המעטפה של התא, חושבת, יש לה דעה טובה על החומר ששמנו על הפטריה הזאת, והתא בולע את הפטריה הזאת. וזה מה שיוצא. אני אראה לכם כמה צילומים שהם פשוט יפים מבחינת האסתטיקה, איך אנחנו עושים את הניסיונות האלה. אתם רואים את המטריצה הזאת, היא מלאה בפטריות שצופו, אלה הקטנות, שצופו בעזרת החומרים האלה. התא גדל, מרגיש יפה מאוד על הפטריה הזאת. אתם רואים חלקים מהתא שצומחים על גבי הפטריה. אתם רואים איך שהקרום של התא אוהב לחבק את הפטריה, ואפילו באמת לבלוע אותה לתוכו, לא דרך, לא לעבור את הממברנה, אלא רק לבלוע אותה בחוץ. הקשר הזה בין התאים לפטריות אפשר לנו להפתעתנו ולשמחתנו הרבה לרשום פוטנציאלים חשמליים מאוד גדולים מהתאים הסמוכים. בניגוד למה שיש לכולם, שבהם האלקטרודה והתא נמצאים מרוחקים אחד מהשני, כמו שהראיתי לכם בתמונות קודם של הרטינה, או הקוכליאר אימפלנט, או גם בשתלים בתוך המוח, שבהם יש מרווח מאוד גדול בין תאי הצב ובין האלקטרודות, הצלחנו לגרום לכך שהתאים יחשבו שהאלקטרודות הם בעצם תאים אחרים, ושהם יבלעו את האלקטרודות. על ידי הבליעה הזאת, הקשר הפיזי והקשר החשמלי, שאני כמובן לא אכנס לפירוט שלו, הם מצוינים, והצימוד החשמלי בין התאים לבין האלקטרודות האלה, הוא יוצא מן הכלל טוב. לסיכום, ראינו מספר דוגמאות של האוזן, של הרטינה, של השתלים הקורטיקליים שמאפשרים לתקן פגמים, דגנרציה, ניוון של חלקים מהמכשיר הביולוגי, מהעין, מהכוכליה
או מהקשר בין המוח המרכזי לפריפריה על ידי שתלים אלקטרונים. ראינו שאפשר לשפר את רמת התקשורת בין השתלים האלקטרונים לבין התאים, ולא חשוב אם הם תאים נוירונים במוח או ברטינה או בקוכליה או במערכת הפריפרית. השיפור הזה בתקשורת יכול לשנות את הרזולוציה ואת היעילות של הרכיבים האלה שבאים להחליף את מערכת החישה שלנו. אבל תזכרו, וזה יקרה לא כשאני אהיה כאן, אבל לא חושב שבעוד הרבה מאוד שנים שיהיו אנשים שיחליטו שהם רוצים להשתמש בשתלים מהסוג הזה כדי שיהיה אפשר להוריד אפליקציות ושיהיה נוח יותר לחיות. למשל, שתלים רטינליים כאלה שכשאתה מחליט שאתה רוצה לא להשתמש במיקרופון ושהגברת תגיד לך בעוד 200 מטר ימינה, בעוד 200 מטר שמאלה, אתה תקבל מפה על הרטינה, אתה תראה את הכביש ואתה תראה מפה בצד או באמצע, אני לא יודע איך שיעשו את זה, הוויזים של מדעי המחשב, ואתה תראה את הדרך. אתה תרצה לקבל אינפורמציה? כן, אפשר אולי לקבל את האינפורמציה ישר למוח, אם יש לך שתל במקום הנכון. הדמיון הוא הגבול, ואנחנו כבר יודעים מההיסטוריה שהחלומות האלה מתגשמים. תודה. כל מי שמבקש לשאול שאלה שיחכה למיקרופון שיגיע אליו, על מנת שכולם יוכלו לשמוע את השאלה. איפה נושאי המיקרופונים? הראשון? בסדר. לשאול את התוכנית שלך, את התוכנית שלך, עוד פעם תתחיל בבקשה מחדש. הרעיון שלך, אני חושב איזה מידיעו של המורונים על פני המשטח המושתל. כן. אני מדען צחות של זה, המצב בכל הלימות, יש התפתחות בגידיעו של המורות על פני המשטח הבא. אז אתה שואל אותי בעצם, האם יכול להיות שבכלל נוירונים שרואים איזשהו גורם זר, יכולים לנוע, יכולים לגדול, לשנות את המיקום שלהם וכו'. כן, התשובה היא כן, ב-100%. יש למשל, הבעיה המרכזית היא שיש תאים מסוימים, תאי גליה, שבשתלים הקורטיקליים, למשל, נעים ומכסים את האלקטרודות ומונעים מהנוירונים תקשורת ישירה עם תאי הגליה. אבל יש תאי גליה זה התפקיד שלהם, שהם באים ועושים את הג'וב הזה של לזוז. נוירונים גם יכולים לזוז. נוירונים זה לא טרנזיסטור. נוירון זה תא חי שיש לו יכולת פלסטית לשנות את הצורה שלו, לשלוח שלוחות ולהחזיר שלוחות. אם נדע לתת לנוירון את הסיגנלים הנכונים, הוא יעשה את זה. בתנאי אין ויטרו, מחוץ למוח, התאים בולעים את האלקטרודות. אנחנו עוד לא עשינו ניסיונות אין ויבו, אבל בשתלים רטינליים, יש לי קולג שנמצא בסטנפורד, שהוא בנה את השתל הרטינלי שלו עם צורה גיאומטרית תלת-ממדית שיש בה שקעים וכולי, שעשו בדיקות, זה ניסיונות שנעשים על עכברים או כאלה בעלי חיים, רואים שהרטינה צומחת לתוך השקעים והתגובות האלה זה לא דמיון, זה קיים. רק צריך לדעת לנהל את המשאב הזה של תנועה ושל בליעה על ידי התאים, ואני חושב שאז זה ילך. רק כדי להיות מסיבות של זמן, אני לא נכנסתי לזה, יש גישה נוספת שמתפתחת עכשיו באוניברסיטה בהרווארד. מי שעושה את המחקר זה סטודנט שלי, שנסע לעשות שם פוסט דוקטורט,
והוא מנסה להכניס נאנו ויירס לתוך תאים. זאת אומרת, מכניסים אלקטרודה שיש לה רכיבים שהממדים שלהם הם בננו, 100 ננומטר בערך קוטר וחצי מיקרומטר אורך, והם נכנסים לתוך תאים. בעיה שיש שם, לא, זה משהו יוצא מן הכלל טוב, אני לא יודע מה הרקע שלך, אבל אם אתה בתחום, אז המעבדה הזאת היא מעבדה של צ'רלי ליבר בהרווארד, שהבעיה שלהם היא שאין יציבות, שהננו ויירס האלה נכנסים לתוך תאים, פנימה, אבל כמו שהם נכנסים, הם יכולים גם לצאת. ובגלל שהמוח שלנו, אנחנו חושבים על מוח יותר מדי כמו על איזה מערך של טרנזיסטורים. המוח שלנו זז כל הזמן, הוא כל פעימה בלב, המוח שלנו עושה ככה גם כן. זאת אומרת שאם אתה שם איזושהי אלקטרודה שהיא יציבה, והיא קשורה לגולגולת או משהו כזה, ויש תנועה של המוח, אז כל הזמן יש בעיה של הישארות. אנחנו צריכים לפתח את החומרים ואת המבנים כך שהם יהיו נוחים לתאים במוח. הפטריות הזהב המפתות שאני מציג לא נכנסות לתוך התא, אלא הן נמצאות בחוץ. קודם כל תודה, צריכה מאוד מובן, אבל לגבי, אנחנו יודעים שיש היסטוריה של תאים כשהעצבוב אלה לפחות של שרירים. אתה אמרת שאת העצב הראייה נשמר. כן. יש את הסיבה שתאים סנסור, שעצבים סנסוריים נשמרים, עצבים מוטוריים עוברים היסטוריה כשהם לא מוצבבים? א', זה נכון שדנרבציה, זאת אומרת, הפסקת העצבוב גורמת לדגנרציה של התאים שנמצאים בצד השני, זאת אומרת, התא שמקבל את הפקודה, וגם יש אפקטים על התאים הפרסינפטיים. זאת עובדה שהתאים, שתאי הרטינה נשמרים. הקשרים שלהם לא נשמרים בדיוק כמו שהם היו. יש שינויים, יש שינויים פלסטיים ברטינה, אבל זה לא מפריע ללמוד, זה בעצם למידה מחדש. זאת אומרת, אחרי שאתה מכניס את האלקטרודות, כאשר במצבים של דגנרציה של פוטורצפטורים, אתה מכניס את האלקטרודות, זה הרבה זמן אחרי שעושים את זה, הרבה זמן אחרי שיש כבר עיוורון, יש שינויים קישוריות בין תאים ברשתית, זה לא מפריע לאדם שמקבל את זה ללמוד ולפענח את האינפורמציה לצורות. זאת עובדה, אני לא יודע להסביר למה ברטינה זה ככה, אבל זאת עובדה. בקורטקס המוטורי, הדיווחים הם על אנשים שהיו משותקים 15 שנים ולא השתמשו בגפיים. זאת אומרת, למרות שחוסר השימוש, הרשת והיכולת להפעיל אותה קיימת. לא יודע בדיוק למה. עכשיו, לגבי המערכת המוטורית, אתה הראית יפה ניסיונות שפיתוחים שנעשו עד כדי מסחריות של מערכות עצביות ששולטות בגורמים חיצוניים, בזרועות מכניות וכך הלאה, אבל האם אפשר לשלוט, אדם יכול לשלוט, לחזור לשלוט בגופו עצמו? לפעמים זרוע מבחוץ לא יכולה לעשות, לגרד או אפשר לשלוט על הרבה מאוד דברים אחרים. האם ניתן או התחילו לחשוב על שליטה עצמית של המוח בגוף עצמו? זה תלוי מה, איפה הנזק ומה הנזק. יש היום פרוטזות ואני תותבות לגפיים ולידיים ולרגליים, זה תחום מדהים. ששמעתי שאתמול הייתה איזו כתבה בטלוויזיה על זה, אני לא ראיתי אותה, אז אני לא הוצאתי את החלק הזה מההרצאה שלי בגלל זה, אלא פחדתי שאני אעבור את הזמן. שמעתי שבשבוע שעבר המרצה עברה את הזמן וזה סיוט בעיניי. שמרצה מדבר יותר מדי, ואני מקווה שלא עברתי את הזמן. אוקיי. אז אם יש, ההתפתחות של הפרוטזות לגפיים באמת היא מדהימה,
ואנשים יכולים לעשות כבר הרבה דברים. אני לא במקרה, יש לי את זה כאן, ואני יכול להראות לכם, שכאן יש גישות שונות לפתרון במערכת הפריפרית. מה שעכשיו מאוד הולך טוב בשוק, אבל זה גם גישה מאוד יפה ואני חושב נקייה מבחינה מדעית, זה שאם יש שיערים של שרירים שמעוצבבים, אפשר בעזרת אלקטרודות חיצוניות, זאת אומרת לא בתהליכים חודרניים, לקלוט את הפעילות החשמלית שמתעוררת בשרירים מסוימים. זאת אומרת, אם למשל אני יש קטוע יד ונשארים כאן שרירים, המנתח יכול לארגן אותם קצת מחדש, להעביר שלוחות עצב אל השרירים השונים, והקטוע לומד להפעיל את הזרוע על ידי הפעלה של האלקטרודות האלה, תוך שימוש בשרירים השיערים שיש לו. הטכנולוגיה של הגפיים והידיים היא מדהימה מבחינת, אמרתי לכם, הנדסה, מדעי המחשב, אלקטרוניקה, הנדסת חומרים, זה תחומים שהם רצים הרבה יותר קדימה מאשר מה שאנחנו מבינים בקשר לתקשורת בין המערכות, כמו שאני קורא להם, שנוצרו על ידי אבולוציה, על ידי האלוקים, או יציר האדם, הדברים האלה. תסתכלו על הדוגמה הזאת. אתם שומעים? אז אני אגיד לכם, אני אתרגם. הוא אומר, אני נייג'ל, נקטעה לי היד בעבודה, היה לי מזל שקיבלתי את הפרוטזה הזאת. הפרוטזה הזאת עובדת על ידי חיישנים שרושמים את הפעילות שהוא מפעיל בשרירים שנותרו לו שם. יש לו חיישנים, עכשיו הוא הפעיל אותם בעזרת היד השנייה, אבל תראו שהוא יכול להפעיל אותם גם בלי שהוא מפעיל אותם עם היד. הידיים זזות, האצבעות זזות, האצבע הזאת יכולה להישאר בחוץ, הוא יכול להדפיס במכונת כתיבה, הוא יכול לסובב את כף היד, הכל על ידי זה שהוא רוצה כאילו במחשבה שלו להפעיל את היד שחסרה לו והפעלת השרירים. צריך ללמוד איך לעשות את זה, אבל זה עובד. נועה שהלכה חיברה בשבילי עוד קטע בסרט הזה, תסתכלו מה שהוא יכול לעשות. הוא לקח ביצה עם היד התותבת שלו, שזה טכנולוגיה מדהימה שיודעת לכוון את הלחץ המכני שנוצר על ידי הפרוטזה. כך. עכשיו, רק ניתן לו לשתות את הלחיים הזה ואנחנו נעבור הלאה. We can then change the grip again. And this is power grip, this is for heavy things, this is shaking hands, this is for being human. לחיים. יש, זה משהו שהוא ברמה הטכנולוגית, או ברמת הממשק בין עצבים לבין הפרוטזה, הוא די פשוט. יש לי קולגים בפיזה, באיטליה, שפיתחו אלקטרודות שנכנסות לתוך סיבי הצב, והם יכולים לקלוט את הפעילות של סיבי הצב, ועל ידי כך אפשר לחשוב על רזולוציה הרבה יותר טובה של התנועות שיד כזאת עושה. אני לא יודע אם עניתי על כל השאלה. יש פה עוד שאלה? אני שואל בקשר לגישה האנתרופומורפיסטית. למעשה, ברגע שאתה מציע זרוע מלאכותית, אתה מציע את אותו זרוע שהקדוש ברוך הוא ברא לנו. לא בטוח שזה האופטימלי. בטוח שלא. השאלה היא אם המוח גם יודע שזו האופטימלי. נניח אופטימלי יותר זה 8 אצבעות. אם תעשה שתל, המוח ידע להכיר או ללמוד להפעיל את הזרוע של 8 אצבעות או לא. יופי. שאלה מעולה. תראה, אני יכול לענות על זה
רק ברמת ניחוש מושכל, מה שנקרא educated guess. המוח שלנו מפתיע ברמת הפלסטיות שלו. זאת אומרת ש אם אתה תיקח, אני יודע את זה מתוקף עובדה, אם תיקח עצבים שמעצבבים שרירים אנטגוניסטיים, אוקיי? זאת אומרת, העצב שהולך לאזור הזה של הרגל שעושה את התנועה הזאת, עכשיו יעבור לשריר הזה, והעצב שנמצא כאן, שעושה את זה, יעבור לשריר הזה. זאת אומרת, שיגענו את המוח, שיגענו את השכל, כמו שאומרים. וכזה דבר נעשה בבני אדם, אני מכיר את האיש שעשה את זה, ואני מכיר את האדם שקיבל את זה, והוא בתוך חודש למד להפעיל את הרגל כאילו שום דבר לא קרה. זה דוגמה קלינית שמראה על פלסטיות של המוח. יש לנו הרבה מאוד ידע על זה, יושבים כאן אנשים בקהל שאני מתפלא שהם באו לשמוע אותי בהרצאה פופולרית, אבל שהם מפסקים בפלסטיות של המוח. ואני לא יודע להגיד לך בביטחון שהמוח שלנו ילמד להפעיל 8 אצבעות או 10 אצבעות, אבל אם תסתכל על הפסנתרנים האלה, מה אתה חושב? שהמוח נולד אחרי האבולוציה, או שבאבולוציה התפתחה מערכת כזאת שמנגנת על פסנתר? לא. זה פשוט אימון של המוח, אדפטציה של המוח. אני לא יודע מה הגבול שהמוח יכול לעבור אדפטציה ולעבור תהליכים פלסטיים, אני מניח שיש גבול, אבל 8 אצבעות קטן עליו, אני חושב. אני כאן, אני חושב שאנחנו נעצור כאן, כל מי שיש לו עוד שאלות מוזמן לעלות לבמה.